אותה מוצצת במרכזית. מי נתן להם במה בכלל? שמעתי, מה אומר לכם חולי חולי? מה בכלל, דברים? זה תועבר! עדו כתח את זה ניתוח. שקט! תיקפי, אני לא זולה. בשלוש שלי יש מיכל חבלה. רק שאי שלך תשב עבלה. לשבת שבעה זו ממש מעמסה. אני לא זולה, אני לא אוהבת ברמה. גם שמתקלחת אני לא ארומה. במצב אתה נכנס גם אם יש לך סיסמה. אני לא פשטי ככה, מה את אל תהיה תמה. Sheep.